עשור, ראינו את העניין של סוטה, שדיברנו על זה בשבוע שעבר, שאין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות, הוא פוזל לצדדים, הוא מסתכל למקומות אחרים, הוא לא מרוצה ממה שיש לו, הוא מנסה לזהות מה שיש אצל השני ולקנא ולראות מה לשני יש ומה לי אין, ועל ידי זה האדם הזה למעשה לא שמח במה שיש לו, ועל ידי זה הוא מחפש לעצמו דרכים איך כן להיות שמח, שזה הכי מסוכן, איך למצוא תחליפים, נקרא לזה תחליפים, כדי לספק את עצמי. אדם חייב לבנות לעצמו מציאות של הבנה, חייב לבנות לעצמו מציאות של הבנה שמה שיש לי זה הכי טוב. אם אני לא אגיע למציאות הזו, אז אני כל הזמן בסכנה. דעו לכם שזה לא נאמר אך ורק על עניינים של העולם הזה, אלא גם בעניינים של העולם הבא. כך אומר רבי ישראל בעל שם טוב, שבחג השבועות היה הפטירה שלו, זכותי הגן עלינו. שמה שנאמר וחזה לפרקי אבות, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, הרבה חושבים חלקו זה דווקא חלקו שענייני העולם הזה, חלקו זה נאמר גם עניינים של העולם הבא, דהיינו להיות שמח גם בקניינים הרוחניים שלו, תהיה שמח במה שהשם יתברך הועיד לך, לך הוא הועיד, יעד לו אני יודע מה לימוד טוב, לשני יעד לו עניין שהוא בעל חסד, השלישי יעד לו, כל אחד ממקומו הוא עובד השם יתברך. היה סיפור, אני אקדים לכם, היה סיפור פעם עם רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו השלום, שרוצה להגן עלינו ועל כל ישראל. יודעים, הוא היה בעל רוח קודש גדול, אז כל אחד ככה בליל כיפור נכנס להגיד לרב גמר חתימה טובה, להתברך, וכן בראש השנה נכנס לרב לבקש ברכת שנה טובה, לברך את הרב וכן להתברך, וכן במוצאי ראש השנה נכנסים לעבור ולהגיד לרב גמר חתימה טובה. מה שקרה זה, היה שם אברך אחד שהוא היה אברך במשך שנים, הוא היה אברך במשך שנים, לומד תורה בהתמדה, ממש בחור מתמיד, לא סתם אחד שאברך כזה שבא כדי להעביר זמן, כדי להגיד שקראו לו אברך, ממש היה מתמיד עצום. ומה לעשות, כורח המציאות, היה קשה לו עם המשכורת, היה קשה לו עם פרנסה, לא הלך לו, לא הסתדר, לא היה לו ברירה, צריך ללכת לעבוד. במה הוא עבד? הוא היה מוכר דג מלוח, ארינג, לוקח את הדג מלוח, עוטף אותו בעיתון ונותן לאנשים, כל הידיים שלו מלאות ריח של דג, איזה כל הזמן שהוא עומד שם מסכן, עומד הלוך ילך ובכו, לא של העולם, זה מה שאני עושה, האוכל דג, ביום דג ניצול מדג, אבל מי שנוגע בדג, לא יודע מה יהיה איתו, זה עכשיו דג, זה דין גיהנם, זה מה אני חי, זה החיים שלי, ריבונו של עולם. וככה היה, הדמעות שלו ירדות על הדגים, הדג נהיה יותר מלוח, גם הדמעות שלו, נותן לאנשים דגים. הגיע היום ראש השנה, כולם עוברים אצל הרבי, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב שהוא להתברך, וגם הוא עובר. הגיע מוצאי ראש השנה, אז הוא עובר אצל הרבי, הרבי אומר לו, תראה בוא אני אספר לך מה אתה עשית. מה אתה עשית? אומר לו, אתה באת עכשיו שאני אברך אותך לפרנסה. אומר לו, אתה בערב ראש השנה שהתפללת, תראו מה זה, הוא אומר לו, מה הוא חשב? אתה עשית חשבון, אני מרוויח בחודש כך וכך, אז ממילא בשנה זה כך וכך, בוא נעשה חשבון, נגיד הוא מרוויח בחודש 3,000 שקל, בשנה זה 36, ריבונו של עולם, תן לי 36,000 שקל, אני שווה מאוד. אומר לו, בשחריס כבר אתה חשבת אחרת. אמרת, לא, ריבונו שלם, תביא לי 36 מכה אחת, לך תדע, נראה הרבה כסף, אולי אני אשתגע, אני לא אלמד. אתה יודע מה? תביא חצי שנה, תביא 18. במנחה, כבר אמרת, לא, גם חצי שנה זה הרבה. אתה יודע מה? אומר לו הרב, תגיד לי, אתה רוצה להפסיק לתת לקדוש ברוך הוא עצות? מאיפה אתה יודע? עכשיו תקשיבו טוב למילים הבאות, מפחיד.
מאיפה אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך? מי אמר לך שהוא רוצה את הדף גמרא שלך? אולי הוא רוצה את הצער שאתה עומד עם הדגים ומצטער למה אתה לא יכול ללמוד. שמעתם את המילים? מי אמר לך? אולי הקדוש ברוך הוא רוצה את אותו צער שאתה רוצה ללמוד ואתה לא יכול ללמוד. וזה דחת רוח שלו. אז למה אתה מחליט לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם? אנחנו הרבה פעמים חושבים, וואלה, אולי אני אהיה הרב, אולי אני אהיה זה. מישהו ביקש ממך להיות או לא להיות? ביקשו ממך משהו אחד. לעשות נחת רוח להיות סירנו ולעשות רצון בוראינו. מי אמר לך מה נחת רוח שלך ומה הרצון הבורא אצלך? תגיד לי, בן אדם, אני לא מצליח להבין. השם שם אותך בקוביה? תתמקם שם. השם הניח אותך באיזה משהו? תתמקם שם. תצמח שם. אל תחפש להסתכל לצדדים. ברגע שאתה מסתכל לצדדים ואתה מחפש משהו אחר, תדע לך שאתה מאבד את התכלית שלך. וזה למעשה רבותיי, זה למעשה רבותיי יסוד שראינו אותו בפרשת שבוע האחרונה. מי ששם לב, מי יכול לא לשים לב. פרשת שבוע האחרונה קראנו פרשת נשוא. זוהי הפרשה הכי ארוכה בתורה, עם הכי הרבה פסוקים. הכי הרבה פסוקים. ולא סתם היא ארוכה, היא באמת לא ארוכה. באמת הפרשה היא קצרה. אתם יודעים למה היא ארוכה? כי היא חוזרת כל הזמן. נחשו קורבנו כערת כסף אחת, 30 ומאה משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל ושקל הקודש, אינם מאים שולד ונחם ושלום של מחם, כף אחת, 10 זהב מדי הקטורת, פער אחד בן בקר, עין אחד, עוד פעם זה חוזר. ביום השני, עוד פעם, עוד פעם. והנה, 12 פעם, קורבנו, קורבנו, כסף אחת, כסף אחת, 30 ומאה, 30. תגיד כנל, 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 עזוב אותי, מה אתם שגעתם? מה זה, כל אחד הולך, שב, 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 איזה אורך, ודאי, בשביל מה זה, זה, מי שבעל קורא, המעיים שלו יוצא כבר, ויביא עוד פעם, וחוזר, וחוזר, בשביל מה? שמעתם איזו שאלה קשה? למה התורה לא כתבה, 12 הנשיאים הביאו, קורבנו קראת כסף אחת, 30 מאה משקלה, מזרק אחד כסף, זהו, מה מצליח את כל האורך הזה? הרי אותם מילים, אותה גברת, אפילו בלי שינוי אדרת, אותו דבר. הכתבת בכותרת, ראובן, שמעון, לוי, יהודה וכו'. עזוב, תגיד, כל הנשיאים, כולם הקריבו, קראת כסף אחת, 30 או 100, 60, די! שאלה קשה, אה? איי, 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 רבותיי, תשמעו תשובה מבהילה. הם לא נדברו ביניהם, רבותיי, מה להביא. ואף אחד לא ידע מה השני מביא, ואף אחד לא הביא בגלל שהשני הביא. כל אחד הביא בגלל שהוא רצה להביא. התורה באה ללמוד לך, אף אחד לא היה מעתיק את השני שם, ולכן התורה כתבה כל אחד בפני עצמו, כי כל אחד הביא, כי הוא הבין שצריך להביא. אתם מבינתם את היסוד? אני לא עושה בגלל שהשני עושה. אני לא עושה בגלל שראיתי שעושים. אני לא, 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 לא. אני עושה כי אני הבנתי שצריך לעשות, והתורה רוצה להראות לך פה יסוד, תדע לך. אנחנו לא חכיינים. אנחנו לא חכיינים. אנחנו עושים את הדבר כי צריך לעשות. ואני בא ועושה מטוב ליבי, מנדבת ליבי, אשר נשאו ליבו. כל אנשים אשר נשא ליבן אותנה. אני בא לתת מעצמי, מהלב הטוב שלי, מהלב הרחב שלי, ממני החוצה. אני לא מחכה אף אחד. לא בגלל שהוא נתן גם אני אתן, לא, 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 זה פשוט בא מבפנים. וזה רבותיי אחד העבודות הגדולות והיפות והנפלאות שיש בחיים של האדם. לצערנו אנחנו הרבה הרבה שכינת איש מרעהו, וזה מגיע אפילו לצערנו לתוך בית המדרש. לתוך בית המדרש. יצרה נכנס גם לפה, זה מגיע לתוך הלימוד, זה מגיע לתוך עניינים שרוחניים של פה ושל שם. ושמה? זה אפילו הרבה יותר גרוע מאשר בחוץ. ואני אגיד גם למה. אני פעם הסברתי משנה בפרקי אבות, לא כמו שכולם מסבירים אותה, אבל הסבר אמיתי. בפרקי אבות כתוב שכל מחלוקת שהיא לשם שמיים, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים, סופה להתקיים. וכל מחלוקת שהיא אינה לשם שמיים, אין סופה להתקיים. איזו מחלוקת שהיא לשם שמיים? שהיא לשם שמיים, זה מחלוקת הלל בשמיים. מחלוקת שאינה לשם שמיים, מחלוקת קורח ועדתו. קורח ועדתו, זה מחלוקת שהיא לא לשם שמיים. אז מה כולנו מבינים? כשיש מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, אז אין סופה להתקיים, אז סתם, הכל חורבן. סתם, מחלוקת. אבל מחלוקת שהיא לשם שמיים, אז סופה להתקיים, אז
נפלא, ברוך השם, יש בית הלל, יש בית שמאי, יש מזה הלכות, יצא מזה תורה. אני הסברתי את זה קצת אחרת, קצת הרבה. מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים. כשאדם בא עם הלשם שמיים שלו, הוא עושה מזה מחלוקת, מה זה לשם שמיים? המחלוקת הזה סופה להתקיים, זה מחלוקת שתתקיים דורות על גבי דורות, אחד יאכל את השני. אתה יודע למה? כי הוא בא עם השולחן ארוך. זה מדאורייתא מצווה לשנוא אותו. זה מדאורייתא, אני אומר לך, זה חייב מיתה, זה צריך להשפיל אותו. זה לשם שמיים, זה סופה להתקיים, יהיה הרבה זמן למחלוקת. אבל המחלוקת שלא לשם שמיים. סתם, אנשים נחלקים על שטויות. אתם יכולים לראות? באמת, במציאות היא לא מתקיימת. אם הם לא באים עם, עם כל הקטע הזה של ה... אני, מה קרה לך? אני בא, מה קרה לך? אני... זה לשם שמיים מה שאני עושה. ולא בא עם זה. תראו מחלוקות של אנשים, אפילו בתוך הכנסת, חולקים אחד עם השני ורבים אחד עם השני. הוא נראה לך כמו אוכלים עוד מעט אחד את השני, פתאום תראו אותם חברים. כי זה לא לשם שמיים, זה סתם אחר כך, בסדר, יאללה. יש עניין עכשיו להיות חברים, נהיה חברים. זה כל עניין של אינטרס. תדעו לכם רבותיי, שבתוך בית המדרש זה יכול לתפוס אותנו הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. וזה מה שאני אומר, שבאמת היסוד הזה, הגדול הזה של הקורבנות האלה, קורבנות הנשיאים, זה יסוד גדול ללימוד אלינו. תלמד לשמוח ולהכיר בטוב שהשם נתן לך במה שאתה עושה. תעשה את מה שאתה עושה הכי טוב במקום שלך. אל תנסה לחפש לעצמך ריגושים אחרים, מוסדות זרים. אתה עושה דבר, תשמח בו. תתבונן במה שאתה עושה, תהיה שמח במה שאתה עושה, ותדע שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך את מה שאתה עושה. אני לא מחפש לרצות בני אדם. יש כאלה מנסים לרצות בני אדם. אני מנסה לרצות מישהו? כן, אבל דוד שלי שאל אותי, ואח שלי אמר לי, ואמא שלי אמרה לי, וסבתא, מה אכפת לי מה אנשים אומרים? אתה, מה אתה מרגיש? מה אתה חי בתוך הלימוד שלך? מה אתה חי בתפילה שלך? מה אכפת לי מה אחרים? לא מעניין. אכפת לי מה אני חש, מה אני חי בתוך התורה. אם אני באמת מרגיש שאני טובל במים, מים של תורה, אני כל כולי מונח בתוך הסוגיה, מונח בתפילה, חי אלוקות, משתבח שמו ויתעלה לעד. מה אני צריך לחפש יותר מדי? יש, ברוך השם. שאיפה תמיד צריך שהיא תהיה. שאיפה כן, אבל לא שיהיה מצב של חס ושלום, במקום שאיפה יהיה מצב של ביטול וזלזול במה שאני עושה. זה נורא והיום. להסתכל על האחר ולהגיד תראה מה יש לו ותראה מה יש לי, זה חורבן העולם. כאן לעולם לא תגיע לאף מקום, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. דע לך, זה נאמר גם בדברי תורה. כן, שמח בחלקו, באותו חלק שיש לי. לשמוח בזה, לדעת להיות מאושר ממה שאני קיבלתי. אני לא מסתכל על המינוי של ההוא ועל המינוי של ההוא, ותראה, תראו, יש לו יותר שכל ממני. תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, כשבחור רצה לתת לו, נתן לו שכל יותר ממך, הוא לא יכול לתת לך שכל כמוהו או יותר ממנו? למה הוא נתן לך שכל כזה קטן? תעבוד אותו עם השכל הקטן שלך. קודם כל הוא רוצה שאחד יעבוד אותו עם השכל הגדול, אחד יעבוד עם השכל הקטן. ופעמים שזה העבודה של זה עם השכל הקטן יותר גדולה מהעבודה של זה עם השכל הגדול. זה משכל גדול, זה לא כל כך חוכמה שהוא מבין כל כך מהר. אבל אתה צריך להתאמץ ולפום צער האגרב, אתה המעמל שלך יותר גדול, השכר שלך יותר גדול. הקדוש ברוך הוא אומר לו, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא רואה יצא את הצער שלך שם, שאתה מונח ליד הדגים, אז מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה מבין מהחיים שלך? הרי פעמים אנשים יושבים. למה לא נולדתי בבני ברק? למה? למה לא נולדתי בירושלים? למה אבא שלי לא רב? אתה יודע כמה אנשים אני מכיר שאבא שלהם רב והם יצאו ערב רב? מה זה קשור? הפוך, בגלל שהם נולדו בבית של תורה, הם רואים את זה כמובן מלא מזלזלים. דווקא אתה שגדלת בבית שאין בו תורה, ופתאום התגלה לך האור, אתה מעריך. והקדוש ברוך הוא דווקא את התואר שלך רוצה? הוא רוצה שתקדש שם שמיים בתוך הבית שלך? מה החשבונות שאנחנו רבותיי נכנסים עליהם? חשבונות האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. מה כל החשבונות הללו? את ההוא הקדוש ברוך הוא רצה שיעבוד אותו בתוך רוסיה, וההוא יגיע לסיביר ויעבוד אותו בתוך סיביר, וההוא יעבוד בבית חרושת שכולם חילונים, והוא שם יעמוד ויגיד ברוך אתה השם לכל חם שהכל נהיה בדברו, אתה תפרסם את השם שלי שם, ההוא יעבוד בתל אביב, וכל אחד בעבודה שלו ממקומו שאוהב זורח. דווקא מפה אני רוצה לראות אותך. אם אתה לא תעשה את זה, מי יעשה את זה? מי יכול לעשות את זה?
אז הקדוש ברוך הוא שותל. שותל אותך פה, שותל תאו שם, שותל תאו שם. יהודי אחד ראה אותך נדלק, נדלק לו האלוקות בתוך הלב שלו. זה לא שליחות. זה שליחות. לא, אני רוצה משהו אחר. אופה, אתה רוצה משהו אחר. זאת אומרת שאתה לא רוצה את מה שהשם רוצה. אתה רוצה את מה שאתה רוצה. אז זה לא לעשות נחת רוח ליוצרנו. תגיד בתפילה אחרת, לעשות נחת רוח לעצמנו. זה משהו אחר. ליוצרנו, זה מה שהוא רצה. הוא שם אותך שם, הוא שם אותך שם. הוא הביא לך אישה כזאת, הוא רוצה את הניסיון שלך עם האישה הזאת. הוא נתן לך לגור במקום כזה, הוא רוצה את הניסיון שלך במקום הזה. כל עניין, רבותיי, שיש לאדם בחיים שלו, דע לך את זה, הקדוש ברוך הוא העיד רק ואך ורק לך ורק לך. אף אחד לא יכול לקחת את זה בשבילו. הניסיון שלך הוא ניסיון אישי ופרטי שלך לבד, לא של מישהו אחר. כי יכול להיות שאותו ניסיון שנתנו לך, אם נותנים למישהו אחר בבתי הקל לו. בשבילך הוא ניסיון. בשבילך זה מעלה אותך, לך זה מתאים, לא, זה לא מתאים. לכן על זה הדרך, רבותיי, אפשר לדבר על זה אין סוף. אבל מה שאני אומר, עיקרון צריך שיהיה ברור לאדם. תהיה מונח במה שאתה. את מה שאתה עושה טוב, תמשיך לעשות טוב. אל תחפש לראות בשדות זרים. אל תלטו שיניים החוצה. רבותיי, ידעו לכם, כל העניין הזה של להסתכל בחוץ, אני אומר לכם עוד פעם, זה לא משנה מה זה. זה לא משנה מה זה. זה עניינים של העולם הזה, העולם הבא. עצם ההסתכלות לחוץ והי שמחה במה שיש לי, זה כבר נורא והיום. וראו, ערך קורח. מזכיר לכם משהו? קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? רבותיי, קורח רצה אלוקות, שלא תתבלבלו. קורח לא רצה אייפון. קורח לא רצה ללכת לקולנוע. קורח לא רצה עבירות. רבותיי, קורח היה איש גדול, הוא רצה רוחניות. הוא רצה להגיע לרמה של משה רבנו. אתם מבינים על מה אני מדבר? ומה הוא קיבל? הוא קיבל את כל המרחב התחתון, מתחת לאדמה, הכל שלו. הוא נבלע בתוך האדמה. למה? אבל הוא רצה אלוקות. כן, אבל אתה רוצה לקחת משהו שלא מגיע לך. אתה לא שמח. איך משה רבנו אומר להם? המעט מכם כי הבדיל אלוקי ישראל אתכם, מעדת ישראל? תגיד לי, לא מספיק לכם הגודל שקיבלתם? אתם, מה, מה? אתה לא שמח במה שקיבלת? אתם יודעים מה התשובה? קורח לא שמח. קורח לא מרוצה. אנחנו כבר מתקרבים לפרשת קורח. קורח לא מרוצה, קורח לא שמח. למה הוא לא שמח? כי הוא מסתכל במנתו של השני. למה הוא קיבל את המינוי, ולמה אני לא, ולמה בכלל משה רבנו צריך להיות, ולמה הוא נתן לאח שלו, ולמה, למה יאמרו הגויים? מכאן מגיעים, רבותיי, הדרך קצרה מאוד לכפירה. בבקשה, מה קורח עשה? ביטל את כל התורה כולה. אתם יודעים מה אמר משה רבנו? כל מה שאתה אומר זה שקר. אתה המצאת את התורה מהראש שלך. רבותיי, אתם קולטים לאן הגיע? מקטע שהוא לקבל רוחניות, הוא פסל את כל התורה. הוא אומר לו, הנה, כך הוא אומר המדרש, הנה, כמו שאתה אומר שציצית, צריך לשים לתחלת אפילו עם כולה תחלת. הרי בהיגיון זה לא הולך. כמו שאתה אומר, בית מלא ספרים צריך מזוזה. כל הבית מלא ספרי תורה. יש בית כל הפרשיות, כולל פרשיות מזוזה, שזה פרשיות קטנות. ואתה אומר, צריך מזוזה, זה לא יכול להיות. אם זה לא יכול להיות, אז המצאת את זה מהראש, אז כל התורה כולה המצאת מהראש. שמתם לב לאן הוא הגיע? משיא השיאים של רוצה אלוקות, לאן הוא הגיע? לשיא הכפירה. איך זה יכול להיות? מישהו יכול לענות לי? יש מציאות או אין מציאות? אני שואל אתכם, זה יכול להיות אדם כזה גדול כמו כוח? כוח שפיקח היה מה ראה לשטות זו? עינו התעתו. שמתם לב מה קורה לנו? עינו התעתו. העין שלנו מטעה אותנו. מה היא מטעה? היא מראה לך כאילו אתה רוצה רוחניות, אבל האמת שזה לא רוחניות. זה החורבן שלך. החורבן שלך. אתה הולך לחורבן שלך, כי אתה הולך... איי, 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 אל תתאב לשולחנם של אחרים. תפסיק להסתכל במשהו שהוא לא שלך. אני אומר עוד פעם, אתם רואים שזה פה מדובר ברוחניות, זה לא בדברים שבאמת כוח רצה איזה אוטו. הוא לא רצה איזה מינוי שיתנו לו עכשיו מטוס פרטי. הוא רצה רוחניות, אבל תכלס לאן זה הגיע? לבליעתו באדמה, וכל אלה שהיו מסביבו. כל אלה שהלכו בעצתו, בדרכו, כולם נבלעו באדמה. גם שרופים וגם בלועים. וכוח היה גם שרוף וגם בלוע. חורבן העולם. למה? וכל כך למה? היינו התעתו. מבט אחד לא במקום. מבט רוחני. נכון? לא כל ספק. מבט רוחני. רצון להשתלם ולהתמקצע ברוחניות עד הרבה הקבועה ביותר. עד רבה. מלתי הגיעו מעשה למעשה עבודה אברהם יצחק ויעקב. אבל הוא לא עשה את זה בדרך הזאת. הוא עשה את זה בדרך של קנאה. בדרך של להסתכל. בדרך למה הוא כן ואני לא. למה הוא כן ואני לא? תפנה אליו.
ונחנו מה? מה אתה בא אליי? למה אני מיניתי? בוקר ויודע השם את אשר לו. מה אומר רשי שם? מה זה בוקר? רואים חזר במדרש? הקדוש ברוך הוא קבע כבול עולם. יש בוקר, יש שמש. הוא קבע את השמש במקום שלה, כל דבר במקומו, למקומו זו השואף זורח, כל אחד במקומו. אתה רוצה לשנות את בריאת את העולם? אתה רוצה לשנות את הגדרים? את חוקי הטבע? מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא ברא משכן אחד, מקדש אחד, כהן גדול אחד, הכל אחד. הכל אחד. אתה רוצה שיש שני כהנים? תפדל. בוא. תדע לך, אני אביא לך קטורת. אתה וכל הראשי הסנהדראות האלה, מה אתם רוצים? להקריב כולכם, כולכם רוצים להיות כהנים גדולים. חזק וברוך. קחו כולכם קטורת, תדעו לכם, שם המוות בתוכה. קטורת זה שם המוות, זה שם חיים ושם המוות. זה תלוי, אתה מקטיר אותו בזמן או לא בזמן. נדב ואביהו, אש זרה שלא ציווה אותם, נשרפו. בבקשה. תדעו לכם, רק אחד נשאר חי. אבל כולם נשרפים. אתם יודעים, זריזה כזאת? הם יודעים, רבותיי, שרק אחד נשאר חי. איך הם הולכים להקריב? תגידי, מה ההיגיון? מה ההיגיון שאתם הולכים להקריב? כל אחד פה בריזקה של מוות. וכולם בתוך סדר ליבם יודעים שהארון זה האמיתי, הם יודעים את זה. הם בכל זאת מדליקים. והם כולם נשרפים. מה ההיגיון? עד איפה? רבותיי, זה אין גבול. תדעו לכם, זה אין גבול. הרצון של האדם שהוא הגיע להבנה שהוא רוצה משהו, זה אין גבול. הוא לא רואה סכנות, הוא לא רואה כלום. הוא עכשיו סמוי, הוא סמיות עיניים ברמה שלא יכולה להיות כדוגמתה. וזה קורה לנו הרבה פעמים, רבותיי. אנחנו מאבדים עצמנו לדעת בגלל שאנחנו חושבים, בואי נה, אם יהיה לי זה ואם יהיה לי זה, איפה כל הדמיונות האלה נולדים לך? הלו, במופלא ממך אל תחקור. תנסה להיות מה שאתה ותעשה את זה הכי טוב. והקדוש ברוך הוא כבר הוביל אותך בדרך שלך למקום שלך בול. איפה שאתה צריך להיות, לשם אתה תגיע. במקומך יושיבוך, הכל שלך. אין אדם נוגע מחמוך לחבר אפילו כאילו לא נימה. זה אומר שגם אתה לא תיקח של מישהו אחר, וזה אומר שגם מישהו אחר לא ייקח לך. אז מניין הפחד? הכל בסדר. אתה תגיע בדיוק לנקודה שאתה צריך להגיע. כל הבעיות שלנו מתחילים, רבותיי, מהעיניים האלה שאנחנו מסתכלים לצדדים. כן, כן, עיניים, זה לכאורה, מה קרה? זה טוב, זה קינת סופרים, תרבה חוכמה. כן, אני אוהב את המאמרים האלה. השאלה אם אתה מבין מאמר אחד שאתה קורא, מה אתה קורא? אתה חושב שתורה זה עיתון? קוראים ומבינים? זה לא עיתון. אפילו יש כאלה גם את העיתון לא מבינים. מכאן ועומר לא את התורה. מה זה קנאת סופרים תרבה חוכמה? הקנאה של הסופרים, שבמה הוא מקנה? הוא מקנה במעמדו של השני? הוא מקנה במה שהחבר שלו עמל. למה אני לא עמל כמוהו? אם הייתי עמל כמוהו, גם אני הייתי משיג. אני לא מקנה בתורתו. אני מקנה בעמל שלו, על ידי העמל הוא הגיע, הנפש עמל עמלה לו, אז למה אני לא עמל כמו? אני מקנה בעירת שמיים שלו, אם היה שלי עירת שמיים כמו, גם אני הייתי משיג. איפה אני יודע שאני צודק? אולי אני מבלבל את המוח? המצאת עכשיו פירוש. מה אתם אומרים? בואי נראה, מה זה? איך אמר לי פעם מישהו היה גבר. הייתי באיזה בית כנסת, בסביון, נווה סביון. יש אנשים כאלה, לא רואים בעיניים. אמר לי, מה החוכמה? אתה עומד על הבמה, אתה הרבה יותר חזק ממני, כי אתה למעלה. אתה יודע, אם אני אעמוד למעלה, אני יותר חזק ממך. יש צדק בדברים שלו, אתם יודעים, אתה עומד למעלה, אתה משמיע, אז אתה גדול. טוב, אם אני ממציא דברים, אז אוקיי, אבל אני לא יודע להמציא, לצערי הרב, אבל ולוואי שהייתי יודע, אולי הייתי כותב איזה ספר, היו קונים אותה, היה רב מחר. במקום הרב, היו קוראים לי רב מחר, אבל אני לא יודע להמציא. אתם יודעים איפה יש לי ראייה למה שאני אומר? בואו תראו. בואו, תשמעו איך מקנים. איי, הלוואי שנקנה ככה. ותקנה רחל באחותה. רחל אמנו מקנה במי? בלאה. למה לה יש בנים ולמה לה לא? במילים אחרות היא מקנה בה, אז מה היא צריכה לעשות לה? להטיל בה עין הרע, נכון? עין הרע. חס ושלום, הילדים שלך צריכים למות. היא מקנה בה, היא צריכה לשנוא אותה. האהבה שהייתה בין רחל ללאה, חמדה אהבתך לי מאהבת נשים, אומר דוד ליהונתן, חז"ל אומרים זה אהבת נשים, זה רחל ולאה. אף על פי ששתיהם על אותו בעל, אהבת נשים. אומר רש"י מסביר בשם חז"ל, ותקנה רחל באחותה, קנאה במעשיה הטובים, ואמרה, אם לאו שיש לה מעשים טובים ממני, אז לא היה לה ילדים, ואם יש לה סימן שהמעשים שלה יותר טובים ממני. שמעתם איך מקנים? למה לה יש ולי אני מאשמה? זה קנאה בר מינן. יש כאלה מקנים בשני בתורה שלו,
למה הוא כזה תלמיד חכם עם מח שמו? איך זה הולך ביחד, תלמיד חכם עם מח שמו? לא הבנתי. אבל הוא לא יגיד את זה, אבל בתוך ליבו שונא אותו. הוא בצידו, אני אומר לכם עד כדי כך, יכול לייחל שהוא ימות. שלא יהיה לו קונקורנט בחיים. אתם יודעים, אני אגיד לכם דוגמה. פעם מישהו שאל, למה כשאדם חי, חבר שלו לא מסתדר איתו כל כך? אפילו מישהו שלא יסתדר עם מישהו בחיים, אחרי שהוא מת לשמוע אותו, מדבר עליו דברים טובים. אומרים את זה בדרך כלל לצד, אחרי מות קדושים הם אור. אחרי שהם מתים, כולם אומרים, מה, הוא היה קדוש, חבל על הזמן. למה? כי כשהוא חי, הוא קונקורנט שלי. הוא מפריע לי. אבל אחרי שהוא מת, הוא כבר לא מפריע לי. קדוש. מישהו אמר פעם, למה קוברים מישהו, את הבן אדם שהוא חי? שהוא מת? אז הוא אמר, מה לעשות? כי כשהוא חי, הוא מתנגד. הבנתם את זה? אתה מפריע לי. הוא מרגיש, בוא'נה, יש לי מישהו בדרך. הלו, מי בדרך שלך? מי יכול לקחת לך את משהו שלך? מי יכול לקחת לך את משהו שלך, ואתה לא יכול לקבל משהו שלא שלך? אז מאיפה מתחיל כל הבלגן בכלל? אנחנו רבים על כלום. קנאה צריכה להיות קנאת סופרים, אתם יודעים איך היא עובדת? בוא'נה, אם הוא לא היה כזה צדיק, הוא לא היה מקבל את מה שהוא קיבל, אז למה אני לא צדיק כמוהו? הלוואי ואזכה למידות כמו שלו. הלוואי ואעשה למעשים טובים כמו שלו. הלוואי שיהיה לי דרך ארץ כמו שלו. הלוואי שיתפלל כמוהו. בואי נתראה איך הוא מתפלל מהלב. איזה צדיק, איך אני אוהב אותו. בוא לא שלום, אני אוהב את היהודי הזה, אני רוצה להיות גם כזה. תעזור לי. זה קנאת סופרים. אבל קנאה למה הוא ואני לא? או... מה אתה רוצה? אני אגיד לך מה הוא רוצה. או שאני אהיה כמוהו, או שהוא יהיה פחות ממני. הבנתם איזה סוג של קנאה הזאת? אני לא רוצה שיהיה לך. גם לי, גם לך לא יהיה. ככה היה במשפט שלמה. תגזרו את הילד. למה גם לי, גם לך לא יהיה? זה קנאה שהיא שנאה. על קנאה כזאת, רבותיי, נאמר הקנאה, התאווה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. זה לא זה. הקנאה המדוברת, רבותיי, זה אני מקנא בך כמה אתה טוב, וכמה אתה עבדת על הטוב הזה, והלוואי שאני אעבוד כמוך, ואני גם אשיג את מה שאתה השגת. זה כן. אבל לא שאני מסתכל על מה שכבר, שזה תוצאה של המעשים הטובים. הילדים שאצל לאה זה תוצאה של מעשה הטובים. אז מה אני מכאן? אתה לא בילדים. כי גם אם לי יהיה מעשים טובים, אז יהיה לי ילדים. אז אני מכאן במעשים הטובים. איזה מתוק זה. נפלא. אז אתם הבנתם איך אני אומר את מה שאני אומר. זה לא המצאות. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני צריך לשמוח ממה שהשם נתן לי, לא משנה, בין אם זה בנים, בין אם זה אישה, בין אם זה פרנסה, בין אם זה מקום עבודה, בין אם זה מעמד חברתי, לא משנה מה שלא יהיה, בין אם זה לא יודע מה, ובין אם זה דברים רוחניים גם כן. אני מבין יותר בלימוד, אני יותר יכול לשבת ללמוד, אני פחות מדבר בזמן הלימוד דברי חול, או אפילו דברי תורה, כן? אני לא מדבר בלימוד, אני לומד רק, לומד מה שצריך ללמוד. וכן על זה הדרך. הכל אני צריך להיות שמח במה שיש לי. תמיד צריך לשפר. תמיד צריך לחצות לשאוף לעלות למעלה, זה כן. אבל תשמח במה שהשם נתן לך. תדע לך, ברגע שאתה תשמח במה שהשם נתן לך, זה תמיד ילך ויעלה ויתפח. ברגע שאתה תהיה לא שמח במה שיש לך, אתה לא שמח במה שיש לך, אתה מסתכל החוצה, זה לא רק שאתה לא תצליח. גם את מה שיש לך אתה קובר. מי שלא מרוצה ממה שיש לו אחים יקרים, הוא פשוט דואך. אדם שאין לו, איך קוראים לזה? אמביציה? אדם שאין לו מורל? חייל שאין לו מורל בצבא? אתם יודעים, חיילים יכולים להיות בצבא? ויהיה זה הצבא הטוב ביותר בעולם מבחינת נשק, מבחינת מה שאתה רוצה, הכל מה שאתה רוצה, הכל טוב. חיילים עריות, גוף סוסים כולה, אבל אין להם מורל. אפשר לקחת את הצבא הזה, לזרוק אותו לפח. אין מה לעשות איתם. המורל שלהם נמוך, הם לא יכולים לזוז. הם לא מעריכים את עצמם נכון, הם מפחדים מהאויב, הם מסתכלים לשם והם אומרים, בואי, הם יותר חזקים מאיתנו, הצבא הזה אבוד. רבותיי, אני אומר לכם, בדוק, פשוט, אם יש שני צבאות, צבא אחד, חיילים חלשים בגוף. נשק פשוט. אבל חדורים מוטיבציה ומורל עד למעל הראש. צבא מולם. עם הנשק הכי חדיש. כולם הרעיות שם מבחינת גוף, סוסים, אבל פחדנים. מי ינצח? יש לכם שאלה בכלל? אין שאלה. ודאי שהחלשים עם המורל הגבוה ינצחו את אלה. למה? הם באים עם כל הכוח. רבותיי, גיבור
זה לא מי שיש לו ידיים גדולות. גיבור זה אחד שלא מפחד. אתם יודעים מה זה גיבור? לא מפחד. לא חט מפני כל. הוא לא מפחד. זה גיבור. גיבור זה לא איזה אחד שיש לו שרירים גדולים והוא ניבן מכל עלי נידף. זה פחדן. הגבורה מתבטאת, רבותיי, בזה שאני לא פוחד. זה גבורה. התגבר כארי לעבודת בוראו. זו גבורה. אני... יש אנשים שיש להם תירוץ. אני לא יכול לקום לתפילה כי אני לא ישנתי מספיק ואני מפחד שאני חולה ואני מפחד. גיבור כארי. הוא לא מפחד מכלום. אני מפחד מהקור. ויש כאלה גם באים ממלאכה. תשמע, לקום מדי מהר, מרן אומר שאסור לקום מהר. כי אם אתה קם מהר, זה יכול לעשות לך כאבי ראש וסחרחורות. אז יקום לאט לאט. אז יש כאלה עושים לאט לאט. אתה יודע מה זה לאט לאט? הוא מתחיל לקום בשבע, והוא מסיים באחד. הוא לאט לאט. אבל כשמרן דיבר על לאט לאט, זה לא משבע עד אחד. זה אומר שאני, בסדר, לא, ישר. בסדר, פתחת את העיניים, מודה אני לפניך, מלחי הקיים. ביי, מלתך. עבר כמה שניות, נרגעת? קום. אני אומר עכשיו, כמו שטיק, מתהפך, מתהפך. רגע, לא יתבשל לצד השני, חכה רגע. לא ככה. לא, זה לא זה. זה לא עובד ככה. אז כל אחד מאיתנו באמת צריך לדעת, צריך להיות גבורה. והגבורה מתבטאת בזה שאני באמת לא פוחד מכלום. ואני לא פוחד גם מזה שראיתי מישהו אחר שהוא עושה X, Y, Z, ואפילו שאני עדיין לא עושה את זה. כי הקדוש ברוך הוא כבר שם אותו במשבצת הזאת, ואותי עדיין הוא לא עושה. אז אני שמח במה שיש לי. ואני מודה על חלקי. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, מודה אני לפניך, ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות. קודם כל, תודה ששמת חלקי מיושבי בית המדרש. רק לשבת, אשר יושבי ביתך. ישבתי? תודה! תגיד, השתגעת, באת לכל, לא למדת כלום. מה עשית פה? ישבתי? עצם הישיבה אשר יושבי ביתך. אני משקיעים, והם משקיעים. עוד תודה אחת. השקמתי היום בבוקר. אבל גם הם השקיעו, תגיד לי. עוד פעם, מסתכל על השני. בוא נע, גם הוא השקיעו. ראיתי אותו, קם לעבודה. כן, אני משקיעים לדברי תורה, משקיעים דברים. אני רץ והם רצים, אבל גם הוא רץ. אני רץ לדברי תורה, הם רצים. אני אמן, הם אמנים. אני אמן, הוא מקבל שכר. כל זה, רבותיי, זה מודד של... נכון, אני יכול להסתכל לכיוונים אחרים ולראות. השאלה אם הדימויים שאני עושה הם בכלל פוגשים בכלל או לא קרב זה אל זה. זו עבודה גדולה, אחים יקרים. זה מה שאני מזכיר עכשיו, זה אחד הדברים שהפילו, אני אומר לכם, רבים חללים, רבים זה בדיחה מה שאמרתי, זה לא רבים, זה עצומים כל הרוגי הזה, מלא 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 במשך ההיסטוריה, רבותיי, התרסקו מדרך התורה בגלל הסתכלות כזו לא בריאה. זה הסתכלות חולה. למה הוא, ולמה הוא, ולמה לא אני, ולמה? מה זה הלמה הזה? מאיפה זה בא? מה זה למה? השם רוצה שהוא יהיה כך, והשם רוצה שאתה תהיה כך. ולמה הוא זכה ש... מה זה למה הוא זכה? למה הוא זכה? השם זיקה אותו, ואותך השם זיקה במשהו אחר. זה לא למה השם זיקה אותי ואותי לא זיקה. אתה פשוט לא מעריך את מה שהוא זיקה אותך. אותו הוא זיקה באחד, אותך זיקה בשני. הרי אין שניים דומים. הוא קיבל את הייחודיות שלו במשהו מסוים. אחד ייחודיות שלא אין אותה. לכל יהודי יש איזו ייחודיות מסוימת בעבודת השם, שאף אחד לא יוכל לקחת לו אותה. אז... תעשה את מה שאתה יודע בצורה הכי טובה שאתה יודע. אל תנסה להיות מישהו אחר. זו העבודה שלנו. וזה באמת, רבותיי, אני אומר לכם, זה אחד העבודות האמיתיות והגדולות שמי שחי אותה, עמידו לי, זה עליו נאמר, הולך בתום, הולך בטח. הוא הולך על דרך בטוחה. אני אומר לכם, אני ראיתי המון אנשים שלא הצליחו, זה היה בגלל שהם התבוננו ותמיד העיניים שלהם היו בצדדים. והיית שומע מהדיבורים שלהם. כן, אבל הרב, תראה את ההוא, תראה. למה אתה צריך להסתכל על ההוא? לא הבנתי. למה אתה אמור להסתכל על ההוא? וזה לא משנה עוד פעם באיזה עניין. או שהוא אמר על ההוא שהוא לומד בבית המדרש שהוא יותר טוב ממני, או על ההוא, תראה כמה כסף יש לו, ותראה איך הוא מצליח, ותראה. והכי מצחיק זה הכפירה הזאת שאדם, כן, בטח, יש לו עבודה טובה, אז הוא מרוויח הרבה כסף. מה הקשר בין העבודה לכסף? זה קדחת. אם השם רוצה לתת כסף, הוא ייתן לך כסף. אם הוא לא רוצה לתת לך כסף, הוא לא ייתן לך כסף. ויש כאלה שגם עובד עליהם, נותן להם כסף ולוקח להם את הכסף. זה הכי כואב. הוא מביא ערימות, אבל לוקחים לו ערימות יותר גדולות ממה שהוא מביא.
זה הכי עצוב. העולם הזה, רבותיי, זה עיניי. תדעו לכם, הכל מתחיל פה. מתחיל פה ונגמר פה. כל הצרות מתחילות. פרשת שבוע, עכשיו אנחנו נקרא פרשת בעלות, נכון? סוף הפרשה, פרשת ציצית. ולא תטורו אחרי לבבכם. מה זה תטורו? העיניים זה שני תיירים. שני תיירים יצאו לדרך, בים, בם, בום, כל הזמן. צילומים. מה הצילומים האלה עושים? הצילום, ראית בבר בינן שלא נצטרך, רנטגן מצלמים, מביאים לרופא, הוא מביא את זה לפענוח. רבותיי, יש פה צילומים, סלק. הפענוח הולך למוח, המוח מזהה תמונה, מה זה היה? אוקיי. מה צריך לעשות עם זה? אין תמונה שעברה לך בראש שהיא לא עוברת פענוח ואתה לא חושב עליה. אין דבר כזה, שלא תחלמו שיש דבר כזה. אין. לכל תמונה, יש כזאת שהיא מקבלת פענוח מהיר, וזה לא מעניין אותך, וזה אף אחורה, לתת מודע, ויש פענוחים, רבותיי, שפשוט יושבים לך במוח שנים, ושנים על גבי שנים גם. תמונה אחת. אז עוד פעם, בעל שם טוב אמר, מה שאתה לא צריך להסתכל, אל תסתכל. דמירו לך מהשמיים משהו, סימן שאתה צריך לתקן עצמך במשהו. והרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין, למה דווקא הוא הרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין? כי מירו לך. שים גם סימן שגם בך יש איזה קטע של סוטה בראש שלך. יראו לך סוטה? אומר הבעל שם טוב, ראית קלקול? לא סתם יראו לך קלקול, סימן שגם אתה מקולקל. ידוע סיפור על הבעל שם טוב עצמו, שפעם הוא ראה חילול שבת, אז הוא התחיל לבכות. אומר, למה יראו לי חילול שבת? יראו לי חילול שבת שסימן שאני חיללתי שבת. סתם לא מריח חילול שבת. חיללת שבת, מריח חילול שבת. אז הוא התחיל לבכות. הוא ישב לארץ ובכה. על מה, מתי חיללתי שבת, ריבונו של עולם? אז גילו לו שפעם אחת הוא שמע בזיון של תלמיד חכם והוא מחה, ולא לא מחה מספיק כדי הצורך, ואמרו לו שזה נקרא חילול שבת, כי תלמיד חכם זה בחינת שבת. אז תבינו, איפה זה עומד. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, נכון, יש מראות ויש מראות, יש דברים, יש דברים שצריך לראות, דברים שלא צריך לראות, אבל בגדול, אני צריך להיזהר לא לראות בשדות זרים. אני צריך לדעת ש... הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. והסוג של הקינה הזאת של להסתכל החוצה ולמה להו ולמה להו, זה מביא רק לאבדון. אמרתי לכם, הקינת סופרים למדברת זה לקנה במעשים הטובים. זה לקנה בהתמדה של השני. זה לקנה בתפילה ושלו בכוונה. זה לקנה שהוא נכנס לתפילה מהעשרה הראשונים. זה לקנה בו שהוא אמיתי והחלטי עם עצמו והוא לא מוותר לעצמו. כן, הוא לא מרחם על עצמו, הוא פשוט הולך על זה. זה כן, זה מצוין. זה קינה כזאת שגם אני רוצה, גם אני אעשה. מצוין. על הקינה של למה הוא, למה יש לו ולי אין, בלוואי שגם לו לא היה. זה חורבן העולם. תשמח במה שיש לך, מהמקום שלך תלך, תלמד לעלות, ואז ודאי אתה הולך ומצליח. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. שבאמת כל אחד ואחד מאיתנו, ככה אחרי חג השבועות, יש לנו את הטיפוס הזה, קיבלנו אורות גדולים באותו לילה, וכל אחד ישב ולמד, ונידד שינה מעיניו, והיה מלחמה, וברוך השם ניצחנו את המלחמה, ועברנו את זה בסייעתא דשמיא, ובדי בזכות זה הקדוש ברוך הוא גוזר עכשיו גזרות טובות על עם ישראל, לילה כזה של תורה בכל העולם, עם ישראל ישבו למדו לילה שלם. איזה כוח זה, תנו עוז אלוהים. אז לכן כל אחד ודאי צריך לדעת שמהלילה הזה צריך להיות לנו ככה, זה קרב קפיצה לכל השנה, בחיזוק בתורה, בחיזוק בירת שמיים, בחיזוק במידות, בחיזוק בדרך אחרת, בחיזוק בתפילה. הרי תורה זה שורש של כל הדברים הטובים. נזכה בגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.